מה בדיוק אתם עושים עם קומבוקס? מה אלטשולר עושה עם קומבוקס? את יכולה לספר לנו? כן, אז קודם כל תהליך אני כותב של האיסוף של הלידים. לקוח משאיר את הליד, כבר כשהוא פונה בוואטסאפ נפתח לנו ליד, אז כבר יש תיעוד של הדבר הזה. ובעצם מה שאנחנו עושים לו קוליפיקציה, שבשלב הזה שלקוח מחכה אנחנו מציעים לו גם לראות כל מיני סרטונים מאוד מעניינים, מאוד מחברים את הלקוח אלינו, נותנים לו את המידע, בדרך הזה גם מחממים אותו. שכבר הגעת לנציג, אז יש לו בעצם מאגר ידע שהוא לא צריך לחזור על עצמו. התשובות הן, משתמש במאגר הידע, נותן ללקוח את התשובות ומתקדם איתו. יכול להיות שלך בעצם להתקדם בתהליך היא הרבה יותר גבוהה, ובסופה כמובן לאפשר לו בתהליך דיגיטלי לעשות את ההצטרפות לפתיחת החשבון. הצלחנו לייצר גם את כל הנושא של טפסים דיגיטליים. אנחנו עושים את כל התהליך, כולל ההחתמה בתוך וואטסאפ. זאת אומרת, יש לנו טופס דיגיטלי שהוא חותם עליו, הוא גם לא צריך להוריד אותו ולחתום ולעלות, הוא ממש עושה את זה בתוך קומבוקס. הרבה יותר נוח מאשר לעבוד במיילים או באמצעים אחרים. בעצם משתמשים בנושא של הקמפיינים, שבעצם הוציא רשימה שאומרת כל הלקוחות שפתחו חשבון, מסתם נותן דוגמה, לפני שבוע, ולא הפקידו. הקמפיין יוצא, ואתה בעצם אומר לו, כאילו ראינו שהפקדת, אם תפקיד עד היום, אז תקבל הטבה של... ובעצם זה מאפשר לנו לעשות את זה בסקיילים שהם גבוהים. רואים בעצם היכולת שלנו להסתכל בתוך קומבוקס, זה כמה לקוחות פתחו את הוואטסאפ הזה, ואז לעשות בעצם את הטלג השני, שכמה לקוחות בעצם שקיבלו את זה, וכתוצאה מזה הפקידו, ואנחנו רואים שזה מעורר אותם, אנחנו רואים את זה בתוצאות. אנחנו היום יכולים לתת שירות לקוחות, למצבת לקוחות משמעותית, במאות אחוזים יותר גדולה, עם אותו צוות כוח אדם. החלק החשוב הוא גם לייצר בצד השני זמינות, ולאפשר ללקוח שלא קיבל את המענה, לצאת לנציג, וגם שיהיה נציג שהוא בטווח זמן סביר, שנמצא בצד השני, בשביל לא לאבד את האימון מול הלקוחות בכלי הזה. עשיתם איזשהם פיצ'רים שמדליקים, שאתה יכול לענות בצורה הרבה יותר פורמלית או פורמלית, או יותר לייט, זאת אומרת, היכולת שלך לקחת את אותו טקסט, ובלחיצת כפתור, להחליט באיזה אופן אתה רוצה לענות ללקוח, זה דברים, אני חושבת שזה באמת העד שאנחנו צריכים לעשות אותו. ה-BI, אגב, זה התקדמות שלכם מדהימה, כי זה יכולת שלך בסוף לדעת תוך כל התהליך בצורה ממוקנת, לאיפה הדרופים שלך. כשאנו מסתכלים איפה לקוחות נוטשים אותנו, אם הגזמתי בשאלות, אם אני צריכה טיפה יותר מידע, פחות, זה צריך להיות מאוד hands on שעולים עם כזה בוט. התוצאות, אני אומרת אחד, שאנחנו מדברים על הנושא של כמות הלידים, שגדלה בצורה במאות אחוזים, גם במצבת הלקוחות הקיימים, שזה יותר בעולמות השירות, גם בעולמות המחירות, שזה בכמות הלידים, ללא שינוי במצבת כוח אדם. אני אומרת עוד פעם, זה מספרים שמדברים על זה. בהקשר הזה, אתם פרטנר מצוין, אנחנו מאוד מחכים לשלב הבא.